אני קורא לכולכם, מהלב שלי ומהנשמה, אחים יקרים, אם אתם חושבים ששבוע הבא ביום שלישי אני נח שנייה, אני לא לומד באותו יום. אני כל היום עם הטלפון ביד ומתקשר לאנשים, לך להצביע. הלו, לך תשים פתק אחד שיביא אותך לעולם הבא. כל אחד עם החשבונות שלו, אני אצביע לזה ואני אצביע לזה, תדע לך, עולם הבא אתה לא תקבל מזה, בטוח. תדע לך, אתה לא תקבל מזה עולם הבא, אתה תפסיד. שים את הפתק שאמרו גדולי ישראל, ורק בזה אנחנו נלך ונצליח. אני מבקש מכל אחד להשפיע על האחים, על המכרים, על הידידים, על מי שאתה יכול. קח את הטלפון, תהיה גבר, תקשר, תעביר. יש סרטונים שמחזקים, שלח אותם לחברים שלך. בימים האלה עושים מלא סרטונים, מראים את הטענות שלהם ומראים כנגד מה אנחנו באמת כן עושים, מה עושים בתורה. רבותיי, לעשות את זה, להפעיל את הכוח, ואז בעזרת השם יתברך, אנחנו יום שלישי הבא נהיה פה בשיעור, כרגיל כמובן. בדרך כלל תמיד הבחירות זה ביום שלישי. כנראה שהם יודעים שהכוח של יום שלישי זה כוח גדול, הם מכירים את זה כבר. הם הבינו את הכוח הגדול. כן, פעמיים כי טוב, בעזרת השם יהיה דאבל כי טוב בעזרת השם. אז אנחנו בעזרת השם תמיד שומעים את התוצאות בסוף השיעור, אנשים פה יושבים רגועים, פתאום הוא בא, מדגם, מדגם, מדגם. זה נשמע כאילו באים לעשות שנורר. חזק וברוך, מדגם, אבל בעזרת השם רבותיי, אנחנו כבר לפני המדגם נהיה בטוחים שבעזרת השם דברך אנחנו הולכים על גדול. אני לא רוצה 61, אני רוצה שאנחנו נהיה ממש רוב מוחץ, 68, 66, 60, שיהיה רחב, שלמעוך אותם את הרשעים האלה, שיעופו, הלוואי שאני שהשם ישמע את קולי, שליברמן לא יעבור את אחוז החסימה, אנחנו נעשה יום טוב. אני אומר, אני מקבל עליי לומר נשמת כל חי, הוא לא יעבור את נשמת חסימה, ריבונו של עולם, אני מקבל עליי ביחד עם כל הציבור פה לומר נשמת כל חי בשמחה רבה. אי רצון שלא יעבור הרשע הזה את אחוז החסימה, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שלא יעבור, הוא לא יעבור, בעזרת השם יתברך. ובעזרת השם רבותיי, כוח התורה יעלה, ובעזרת השם כולם יזכו לתשובה שלמה, להכיר את הקדוש ברוך הוא מקרוב, את האמת של התורה, ולא את השקר שמפזרים להם.